שעשה את המדבקות האלה, הנה, זה טוב. יש לך איזה סיפור בשבילנו? ככה איזה השגחה שהיה לך... כל היום נשבע לך, כל היום השגחות, באמת. כן? כל היום. משהו שאתה זוכר ככה? הנה, זה השגחה היום שפגשתי אותה. אנחנו נמצאים עכשיו במונית ההפצה הראשונה בעולם. אז יש אנשים שהם, אתה יודע, הם שואלים ככה מה זה ענה לך, וזה יש פה המונים על שמע ישראל. יהיו בריאים. זה בא, תעשה רמזור, יש לך הזדמנות. או